אם מספיק חיים ישתחררו מעריצות המתים, סוף כל סוף נפנה את משאבינו הרוחניים והחומריים אל כל, אל מה שכל אחד מאיתנו רוצה והתבייש עד כה לבקש. חיים, חיים לנצח. הבה נברח לסוף, הרודף אותנו מההתחלה ועד הסוף. להבא נסרב לו. הבה להבא נסרב לבוא במסע ומתן עם המתים, וזאת משלושה נימוקים. אחד, המתים מוסרים לחיים את מסורת המתים לאישור בחוק הסדרים, הכל או לא כלום. שתיים, לחיים אין נציג אחד בקרב המתים, אך למתים נציגים בקרב החיים. הורים. שלוש, ככלל, המתים מעולם לא הצטיינו בקלקול חייהם. בגלל זה הם מתים ואנחנו עוד לא. המאזן הדמוגרפי עומד היום על 7 מיליארד בני אדם חיים ו100 מיליארד בני אדם מתים. המתים הם הרוב הדומם. מתים הם בכל מקום. אנחנו, המיעוט החי, דורשים להיות שותפים לתהליך קבלת ההחלטות שהתקבלו מזמן. מלמדים אותנו ללמוד מטעויות העבר. הצירוף השקרי, טעויות העבר, בא ללמד אותנו שבעבר נעשו פה ושם טעויות לצד הישגים גדולים. אלא שהישגים אלה הם גדולים רק ביחס לעבר מפגר יותר. מעולם לא היה יום אחד צודק, חכם והומני בכל דברי הימים. כל העבר הוא טעות אחת גדולה. איך העלינו מעינינו את העובדה הגלויה שחברות מסורתיות מקצרות את אורך החיים של כל החברים בקבוצה? הרי מי שהולך בדרכי אבותיו, אחת דינו למות. בין החיים אין סכסוכים בין אישיים ואין סכסוכים בינלאומיים. כל האינטרסים עולים בקנה אחד, הארכת חיים. על אורך החיים לשרת את אורך החיים. על החיים לשרת את החיים. על החיים לשורר את החיים. הבה להבא נשורר את הארכת החיים. הבה להבא נשורר את הדומה בין החיים, והוא היותנו נידונים למוות שמתעקשים לדקור זה את זה בדרך לגיליוטינה. עכשיו אני מודה לשואלי.